על מה לא יכול להצביע? זה לא מנסה, זה לא סעיף. אנחנו באמצע הצבעה עכשיו על הפרוטוקול. אני... זה לא תמיכות. טעות סופר. מיטל, מיטל, מיטל. אני התחלתי ואמרתי קודם, אין שום קשר בין הסוגיה הזאת לבין הנושא שעל סדר היום, שזה מתן ערבות לתאגיד עירוני לצורך הפעילות השוטפת שלו. זה לא רלוונטי. להקפיא את הערבות לפעילות... אגב, בסדר. רוצה להעמיד להצבעה את ההסתייגות שלו? לא. הסעיף הזה עולה, הוא עכשיו מציע את זה להכריע. על זה תהיה הצבעה. הוא מציע להצבעה. נעשה ציון להצבעה לסעיף שלו. אנחנו... יש הצעה של היועץ המשפטי להצביע ספציפית על הנושא הזה, אבל הנושא הזה לא נכלל בסדר היום. לא על הגדה, על הערבות ליפו. אתה רוצה לעשות את זה? הוא רוצה. יצביע, הוא רוצה, צריך להצביע על זה. אנחנו עושים שתי הצבעות, אנחנו עושים הצבעה אחת. אנחנו... עשר, אנחנו עושים, תקשיבי לי קודם, תקשיבי, זה לא משנה המספר, אנחנו עושים הצבעה, האם אנחנו נגד מתן הערבות לתאגיד בשל הפרשנות שגם מתן הערבות מתפרש ממנו גם מתן אישור לפרסום הזה. לא קשור, מצביעים נגד. זה מה שאתם הצעתם. נגד בעד. סליחה. למה להגיד? אנחנו... נגד, לא צריך. בסדר, בסדר. אבל אנחנו אומרים את אותו דבר. אנחנו מצביעים בעד או נגד הסעיף הספציפי הזה של מתן הערבות. מי בעד? מי בעד? מי בעד הסעיף הזה? להשאיר אותו. יעל דיין, רון חולדאי, שמולי מזרחי, ארנון, מסלאוי, מסלאוי, קרמלה, לובה, קרמה, למינו, זפרני, נתן, טיונקין, אלון, אסף, יניב, בבאיוף, גפן, כאן, אחמד, לא, כן, מה, תחליט, לא משנה. אתם מצביעים? לא מצביעים. נגד, מי נגד? נגד. נגד רחל, מדואל, יואב, יעל, עומר, גפן, מטל, תמר. את מציעה לא להחריג, לא לתת ערבות? לא לתת ערבות, נגד אישור הסעיף. נגד אישור סעיף הערבות ל... גפן לא היה נגד. תגמור את ההצבעה. רגע, גפן, מה הצבעת? בעד. גפן בעד. נגד, אני עכשיו נגד, אמרתי רחל מדואל, אני חוזר כדי שלא יהיה בלבול. רחל מדואל, יואב, יעל, רובן, מטל, תמר, אחמד, חנה ודן. וסיקסיק. ואומר סיקסיק גם. לא, לא, נגד. נגד? נמנעת? מה? נגד. נגד, אוקיי. מה יצא כאן? תבדקי את המספרים. אנחנו צריכים עכשיו להצביע על כל הפרוטוקול. סליחה, סליחה. להחריג את האופניים זה לא הצבעה נפרדת, את אמרת להצביע נגד. בסדר, נצביע על התנגדות לאישור הסעיף על האופניים. אופניים בגלל היעדר אינפורמציה וכו'. למה היא אמרה? לא צריך לחזור. בסדר, להזכיר לאנשים. אוקיי, סליחה. ברור לכולם. מה התוצאה? בעד? אני אגיד את זה, אני אגיד, עזוב. 14, טוב, אז אוקיי, זה אושר. טוב, הסעיף הקודם של הערבות. אני רוצה להעיר הערה, גזבר הפנה את תשומת ליבי שנאמר קודם על ידי גברת בן יפת, שהפרוטוקול מספר 19... תקשיבו, בבקשה. פרוטוקול 19 של ועדת הכספים התקבל בניגוד לחוק. שהיה שם פעולה בניגוד לחוק, אז אני רוצה לקבוע שהפרוטוקול, ההגשה שלו ואישורו היו בהתאם לחוק. שזה אומר שכל מה שבוצע, בוצע בהתאם לדין. אוקיי. אנחנו ניגשים להצעה של... בעניין האופניים, להצעה של יעל.
מי בעד לא לאשר? מי בעד ביטול פרויקט אופניים? רחל? לא ביטול, לא לאשר את הסעיף בפרוטוקול. סליחה, יואב, סליחה, אל תטיף לי, סליחה, אל תטיף. תחזירי על הצעה שלך. אין דבר כזה, או בעד או נגד. אין דבר כזה. תימנע, מה שאתה רוצה, תימנע. עומדת כאן הצעה, או בעד או נגד, אין משהו אחר. יעל, יעל, את מסתייגת מאישור פרויקט האופניים? את מסתייגת ממנו? אז זה מה שאני אומר, היא מסתייגת. מתנגדת לסעיף הזה בפרוטוקול, לא לאשר את הסעיף בפרוטוקול. אין עדיין לא, אין עדיין לא. מה לברור כאן? אני מבקש להצביע, מי בעד לא לאשר את הסעיף בפרוטוקול ועדת כספים הנוגע למערך האופניים? מי בעד? יעל, כן, אנחנו מצביעים. אנחנו מצביעים, רחל, מי בעד ההצעה של יעל? את בעד ההצעה של יעל? תראו, לא לאשר את האופניים? אנחנו מגיעים להצבעה שלכם ואתם לא משתתפים. טוב, אתם לא בעד ההצעה שלכם? אוקיי, חוברים נגד. יעל? מי נגד ההוצאה מהפרוטוקול של הסעיף שלכם? יעל, רון, שמוליק, מסלאוי, קרמלה, טיומקין, נתן, טיומקין, אלון, אסף, יניב, יניב, בבייב, גפן, רובן, מטל, תמר, אחמד, חנה ודן. עכשיו אני מבקש לאשר, אני מבקש לאשר את הפרוטוקול. אתם נמנעתם, לא הצבעתם, אתם נמנעים. בסדר, הפרשנות זה לא בסדר. נמנעים, רחל, מדואל. אני מבקשת, וזהו. אני מבקשת להעביר את שני הפרוטוקולים, 18 ו-19, כפי שהונחו לפניכם. מי בעד? בעד. יעל, רון, שמוליק, ארנון, מסלאוי, קרמלה, קרמלה, נתן, טיומקין, אלון, אסף, יניב, בבייב, גפן, רובן, מטל, תמר, אחמד, חנה ודן, נגד, נגד, יואב, רחל, מדואל, יעל ועומר. נמנעים? יש נמנעים? אין. אנחנו עוברים לאישור הבא של פרוטוקול ועדת תמיכות. רובן רשום בעד? רובן בעד? אוקיי, בעד. אישור פרוטוקול ועדת תמיכות מספק 2. רגע, סליחה, סליחה, אני קוראת את הסעיף שעל סדר היום. אישור ועדת התמיכות, פרוטוקול ועדת תמיכות 2/2010. מי שיש לו כאן באחד מהסעיפים ניגוד עניינים, אני מבקש להודיע על זה כדי שירשם. יואב, בבקשה. רגע, יש לך ניגוד עניינים? זה קודם, אנחנו רושמים, לא... אני שואלת, אז בבקשה, תקשיבו. קודם כל, ניגוד עניינים, מי שיש לו, אני מבקש להודיע. אז נתן וולך בניגוד עניינים. לא, לא, אתה צריך לזכור. אתה לא תצביע. צריך לזכור. מה? תודיע שיש... כן. תודיע איזה סעיף, ואז אתה תצביע, ואוטומטית למעט הסעיף שיש בו. אתה יודע איזה סעיף? יש עוד מישהו? אני מזכיר, ניגוד עניינים זה מי שיש לו נגיעה אישית לעמותה שהיא זכאית לתמיכה, לפי ההחלטה. יניב, איזה סעיף? יואב, זה יניב ויצמן. תרשמו, בית ברנר. בתמיכה לבית ברנר לתרבות זו בנדורה. טוב, הערות לזה או שאפשר להצביע? בבקשה, יואב. סליחה מאוד, אני חשבתי שהוא מודיע על ניגוד עניינים. לא, לא, אתה יכול להגיד. בסדר, אז רובן לפניך. כן.
מה זה אומר שאתה נפרד מאיתנו? בצער גדול, אדוני ראש העירייה, גבירתי יושבת ראש, חבריי וחברותיי למועצה, אני רוצה להתייחס לעמוד 51. תודה רבה. תודה רבה לכל המברכים, אני מודה מקרב לב לכל המטלפנים. תודה. מה שמה? עמוד 51, סעיף 17, הקצאה של 17,929 שקלים לבית חב"ד רמת אביב. כידוע, מתנהל בימים האחרונים או בחודשים האחרונים מאבק קשה מצד תושבים של שכונות רמת אביב, נווה אביבים, כוכב הצפון וכולי, על דמות השכונה, בעצם על איכות החיים של התושבים שם, של אנשים שהגיעו לאותן שכונות כשכונות חילוניות לחלוטין. מאבק על ההגנה על אותם ילדים שיוצאים בימי שישי בעיקר מבתי הספר התיכוניים והיסודיים, אליאנס ואחרים, ומצפים ומחכים להם שם נציגי חב"ד ומנסים להחזיר את הילדים האלה בתשובה. אני בטוח שכל אחד פה קורא ושומע על מה שמתרחש בשכונות רמת אביב, על המאבק ועל העימותים הבלתי נמנעים בין אלה שרוצים לשמור על אופי השכונה, שאגב מדובר באינטרס עירוני ממדרגה ראשונה ששכונות תל אביב יהיה להם אופי והאופי שלהם יישמר, ולא יבואו קבוצה של אנשים מטיפים דתיים וינסו בעצם להפוך את המנהגים המקומיים החילוניים. אני חושב שבעצם מתן 60% יותר הקצאה לחב"ד מהשנה שעברה, מ-11,413 בשנת 2009 לקרוב ל-18,000 שקל בשנה הנוכחית, יש בזה מעין התערבות במאבק שמתרחש שם. אני חושב שעיריית תל אביב וראש העיר בראשם חייב להיכנס לעובי הקורה, ראש העיר חייב לתת את דעתו לגבי דמות השכונה, לגבי הדברים שמתרחשים שם. לא יכול להיות שפה קבוצה של אנשים שמנסים להטיף להחזרה בתשובה, וקודם כל ממי שנמצא בסכנה הראשונית זה הילדים, הילדים שהם לא מוגנים, שתופסים אותם במרכז שוסטר מחוץ לבתי הספר, במקומות מסוימים שבהם ההורים לא יכולים במשך 24 שעות להגן עליהם. לכל אחד או לרובנו פה יש ילדים או במישרין או בעקיפין או נכדים, וכל אחד מאיתנו שרוצה לשמור על איכות חייו, על שלום הילדים, צריך להיכנס לעניין ולחשוב היטב איך מפרידים בין האוכלוסייה החילונית, שזו האוכלוסייה שבחרה לבנות שם את ביתה, לבין האוכלוסייה הדתית שהגיעה לשם, ולא סתם היא הגיעה לשם. היא הגיעה לשם כי רמת אביב זה סמל, רמת אביב זו שכונה שמה שמאפיין אותה זה הפלורליזם, זה החילוניות וזה החופש. וחב"ד, ברגע שהם ידרסו, יתנו שם דריסת רגל, וברגע שהם יכבשו מאוזים, והם כבר כבשו מאוזים וכבר יש שם מוסדות ציבור, גופים או מוסדות הסתדרותיים שמוזכרים לחב"ד, ברגע שהם יותר ויותר יפעלו, מבחינתם זה הישג שאין כדוגמתו. רמת אביב זה סמל במדינת ישראל. אני מבקש להחריג את הסעיף הזה של מתן תמיכה לחב"ד. אני לא אצביע בעד הגדלת הסעיף הזה. אני מקווה שאתם תבואו בעקבותיי, ואני מקווה גם שכשמוסדות העירייה יקבלו בקשה לתמיכה מעמותת רמת אביב חופשית, שמאוגדים בה אלפי אנשים, אלפי תושבי המקום, העירייה גם תקצה לאותה עמותה שעושה עבודה חינוכית, חברתית, ערכית, קהילתית חשובה מאוד, היא גם תקצה להם כסף. תודה. ועדת תמיכות אישרה את זה. אני מבקשת מכולם לחזור למקומותיהם. אנחנו רואים הרבה דברים שהם לכאורה דברים מקצועיים לאילה ולאילה, אך למעשה כמובן שמשתחלת לכאן גם הרבה פוליטיקה. אנחנו יודעים שהרבה שתדלנות מגיעה אל פתחו של מנכ״ל העירייה, שהוא יושב יחד עם היועץ המשפטי והגזבר בוועדת התמיכות, ובכל זאת אנחנו רואים שיש לפעמים דברים שאנחנו רואים שנעשים לפעמים באופן שנראה כאילו שיש כן פוליטיקה בחלוקה של התמיכות. למה הדברים אמורים? כפי שכבר ראינו בשנה שעברה, יש אמנם תבחינים, מאושרים תבחינים
במועצה. אני מבין שעכשיו אנחנו הולכים לאשר תבחינים מעודכנים. אני מקווה שחברי המועצה שמו לב לפרט הזה בתוך פרוטוקול התמיכות, שלמעשה יש כאן עדכון של התבחינים. אני צודק במה שאני אומר? וצריך לשים לב אליהם, כי דווקא בתבחינים האלה, כפי שדיברנו מקודם על מכרזים, שם בעצם נמצאת הפוליטיקה האמיתית, כי אנחנו יכולים מראש לתפור את התבחין לפי מי שאנחנו חפצים בעיקרם. בעיקר צריך לשים לב לכמה דברים מסוימים. למשל, לכל הקשור למוסדות דת, חשוב שתשימו לב שבזמן שדמעות תנין נבכות בסיתונאות על יישום חוק נערי, למעשה תקציב התמיכות נועד לדאוג גם לכל אלה שלא נכללים בחוק נערי. זאת אומרת, אתם יכולים לראות שסכום ענק של כסף מוקצה לתמיכה במוסדות דת שלא נכללות בחוק נערי, זאת למרות דמעות התנין שהרבה פעמים אנחנו רואים עדים שמוזלות בהקשר הזה. זה חבל מאוד, בעיקר שאנחנו רואים שההיקף של תקציב התמיכות למוסדות דת הוא עצום, זאת כמובן ביחס למשל לתקציב הקהילה הגאה שעומד רק על 120,000, תקציב ממש ממש זעום לעומת כמובן ההבדל הפרופורציונלי בגודל הקהילות. הקהילה הגאה בתל אביב לדעתי מונה קרוב ל-100,000 איש, ולא ברור מדוע אנחנו מסתפקים ב-120,000 ש"ח לקהילה הזו. עוד דבר שצריך לומר בהקשר לפרוטוקול של ועדת התמיכות, שיש הרבה מאוד תמיכות שקוצצו בשנה האחרונה ושהציבור לא יוכל לדעת עליהן. זאת אומרת, שהציבור יצטרך לבחון את לבחון את המדיניות של העירייה הזאת, הוא לא יוכל לראות שקוצצו התמיכות באקים, בארגון הגג של ארגוני הנכים, בכל ארגון כבדי השמיעה, ביד שרה, בניצן. אחד מהארגונים האלה מקוצצים. הוועד למלחמה באיידס, שמשום מה מופיע פה תחת סעיף התמכרויות, קוצץ בכמעט מחצית. כמו שאנחנו יכולים לראות, אבל דווקא יש כאלה שכן הוסיפו להם פתאום תמיכות, וזה ארגונים מאוד חשובים ומרכזיים, כמו איגוד יוצאי וילנה, איגוד יוצאי לטביה ואסטוניה. יש לנו ארגון יוצאי קהילות גלמביה בפולין. כל התמיכות האלה תמיכות חדשות בספר התקציב, לעומת זאת תמיכה שמבוטלת היא תמיכה בארגון יוצאי תימן, ביהדות בוחרה. אלה תקציבים שמקוצצים בתקציב התמיכות. חבל שהנציג של הקהילה הזאת לא עולה למחות על כך. עוד אפשר, אנחנו יכולים לראות שיש קיצוצים במרכז הסיוע לנפגעי תקיפה מינית, יש קיצוץ בעמותה למען הספורט והתרבות והחינוך ביפו, העמותה ליד בית השנטי, כל אלה מקוצצות בזו אחר זו. כנ"ל לגבי ער"ן, לגבי מורשת יהדות בוכרה כבר הזכרתי, מקוצצת מ-24,000 ל-15,000. מה אומר על כך חבר המועצה בנימין בביוף? ויוצאת אנומליה מאוד מוזרה גם לגבי תקציבי התמיכה בארגוני הקהילה הגאה. שם אנחנו רואים שמעודכנים תבחינים שמשום מה לדעתי לא מעודכנים בצורה נכונה. לדעתי אנחנו צריכים לשים לב שארגוני הקהילה הגאה יהנו מתבחינים ששמים לב גם לנושא החינוך, והם לא הותקנו בהקשר של חינוך. ואנחנו רואים שגם השנה חושם סובלת, כמו שהיא סבלה בשנה שעברה, מתקציב זעום של 11,000, זאת לעומת כמוני כמוך שנהנית מ-54,000, ולעומת האגודה לשמירת זכויות הפרט שנהנית מ-37,000. אלה הם סכומים זעומים. אני מאוד מקווה שתקציב, אני אומר, פעילות של חינוך, הרי מי שנהנה מפעילות של חינוך זה בתי ספר. במובן הזה בתי ספר זה המון המון המון, ובשביל לספור אותם כמי שצריך ליהנות מהתקציב הזה, היינו יכולים בעצם לתת להם הרבה יותר. בכל מקרה, גם איגודים אחרים משתתפים בתקציב שלהם. ובכל זאת, אני מציע להתנגד לפרוטוקול התמיכות. אני חושב שהקיצוצים,
אני מהירה, בבקשה. נתן, זה מפריע באמצע. נתן. כן. צריכים להקשיב אחד לשני, באמת. טוב, בבקשה. אני מציע להתנגד לפרוטוקול התמיכות כפי ש...